שלום לכולם, אני אלי אלעזר ואני כל החיים שלי עוסק באוטומציה לעסקים, פיתוח חומרה בתוכנה, אינטגרציית בינה מלאכותית לעסקים ותוכנה. ויש לי משהו ממש חשוב לספר לכם. בעולם של היום טכנולוגיה היא מפתח להצלחה בכל עסק ועסק. והנה דוגמה פשוטה, איך אני בסרטון שנמשך, ממש מספר דקות, מראה לכם איך לחסוך ים שעות עבודה. אז בואו נעבור לכלי הראשון שתוכלו ליישם מיד לאחר שהסרטון הזה נגמר. האם אתם יודעים מה זה תרשימי מרמייד? זו דרך ליצור דיאגרמות ותרשימים לכל תהליך, בעיה ונושא שמתרחשים אצלנו בעסק. נעבור לכמה דקות למחשב, נראה איך הכלי הזה בכלל נראה ונלמד איך להשתמש בו. מרמייד אני אישית מעדיף ליצור בקלוד. למה בקלוד? כי קלוד מאפשר לנו לראות את זה ויזואלית במיידי, איך שאנחנו יוצרים אותו. אז עכשיו בואו נעבור לקלוד, מי שעדיין לא יודע מה זה קלוד. קלוד זה כמו ChatGPT, רק נקרא אחרת ועובד טיפה אחרת. עכשיו נראה איך זה גם בא לידי ביטוי. איך שקלוד נפתח, אנחנו כבר יכולים לבקש ממנו ליצור לנו תרשימי מרמייד. מה זה תרשים מרמייד? בואו נבקש ממנו ליצור ותראו בעצמכם, זה מדהים. בצורה הזאת אנחנו נבקש ממנו ליצור לנו תרשים מרמייד. כמובן הוספנו כמה שפחות פרטים. למה? כי זה כולה דוגמה. אתם יכולים להוסיף כמה שיותר פרטים והוא יכלול אותם בתרשים. ובואו נראה איך זה נראה. איך שקלוד מתחיל לעבוד אנחנו יכולים לראות שהוא מתחיל לרשום לנו איזשהו קוד. אנחנו לא כזה יודעים מה זה הקוד הזה, אבל זה גם לא מעניין אותנו. מה שאנחנו נראה עכשיו זה החלק הוויזואלי. זה מה שהקוד הזה אומר, בתכלס בתור תמונה. אז הנה מה אנחנו קיבלנו פה. קיבלנו פה דיאגרמה כזאת מעניינת. מחיצים וריבועים, בסך הכל. והיא מסבירה בצורה מאוד מאוד מפורטת, איך עובד מחסן ביגוד. כפי שאנחנו רואים, יש לנו פה מחלקת משלוחים, מחלקת ניהול ומלאי, מחלקת ליקוט, וכך הלאה וכך הלאה, מחלקת אחסון. עכשיו, מה אם אנחנו עובדים עם בינה מלאכותית מסוג אחר? אם נגיד, אנחנו פתחנו עכשיו איזו טבלת נתונים ב-ChatGPT נגיד, והתחלנו לערוך את זה שמה, את כל מה שיש לנו לערוך, לא יודע. ופתאום אנחנו צריכים טבלת מרמייד. לא טבלה, סליחה, תרשים מרמייד. מה אנחנו עושים? פשוט מאוד, את אותו הדבר, מה שביקשנו פה, אנחנו נבקש מה-ChatGPT. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי. בואו נשתמש ב-ChatGPT 4o. זה המודל הכי סטנדרטי נכון להיום. ונבקש ממנו בדיוק את אותו הדבר, מה שביקשנו לפני רגע מקלוד. ומה אנחנו יכולים לראות פה? אנחנו יכולים לראות פה שקיבלנו את אותו הקוד, כמו שקיבלנו בקלוד. אנחנו קיבלנו את אותו הקוד, רק בלי צורה ויזואלית, בלי המחשה, נגיד את זה ככה. מה שאנחנו עושים, מעתיקים את הקוד הזה, ועוברים ל-mermaidchart.com. זה אתר שמאפשר לנו באופן חינמי לראות את הקוד מרמייד שלנו באופן ויזואלי. ברגע שאנחנו ניכנס למשתמש שלנו, וזה פשוט מאוד, אנחנו עושים את זה דרך גוגל, אנחנו מחברים את המשתמש גוגל שלנו בלחיצת כפתור, ואנחנו כבר בפנים. ואז אנחנו לוחצים על יצירת דיאגרמה. אחרי שלחצנו על יצירת דיאגרמה, אנחנו מגיעים
לאזור כזה. פה יש לנו חלונית. בחלונית הזאת רואים שהיא מיועדת לטקסט. בחלונית הזאת אנחנו מדביקים את כל מה שקיבלנו מ-ChatGPT. והנה המרמייד שלנו. בשביל להזיז אותו יותר בפשטות, אנחנו נלחץ על הכפתור הזה עם הכף יד. אנחנו יכולים לקרב את זה טיפה. ואנחנו יכולים כבר לראות איך זה בנוי ואיך זה מורכב. קודם כל, נסגור את הקוד, שהוא לא יפריע לנו. ואנחנו כבר רואים שיש פה קבלת הזמנה, שליפה ממדף, אריזה, מסירה ללקוח. והטבלה הזאת היא כבר נראית שונה מקלוד. הנה איך זה היה נראה בקלוד. והנה איך זה נראה פה. מחלקת נעליים, מחלקת ילדים, מחלקת נשים. פה זה חילק אותם לפי מחלקות כאלה. מדהים. אבל גם לא נשכח שיש לנו מודלים שונים. נגיד, GPT 4.5. אותו הדבר אני רוצה ב-GPT 4.5. עכשיו נראה מה GPT 4.5 יענה לנו ואיזה תרשים מרמייד הוא ייצור לנו. למען האמת מעניין לי, אני בעצמי עוד לא בדקתי. והתרשים שלנו מוכן, אנחנו יכולים להעתיק אותו. אם אנחנו לא יודעים איך לראות את הקוד שלנו שוב אחרי שהסתרנו אותו, יש פה כפתור כזה עם כמה חצים. והכפתור הקטן הזה, העגול הזה, זה הכפתור שצריך ללחוץ. לקח לי זמן לעלות על זה, אבל בשביל שלכם לא ייקח את אותו הזמן, כי לקח לי הרבה זמן, אני מראה לכם את זה עכשיו. אז ככה. זה התרשים השני שלנו. עכשיו אנחנו רואים שזה מסודר אחרת. שילוח, אריזה, ליקוט הזמנות, אחסון. זה כבר לא קטגוריות ביגוד. נשים, גברים ודברים כאלה. לא. כלומר, כל מודל עובד בצורה שונה ועושה את זה טיפה שונה. אז אני ממליץ לעבור על כל מודל ומודל, לבדוק מה הוא נותן, ואז להשוות בין התוצאות שבאמת יצאו. מטורף, נכון? וזה רק כלי אחד מתוך עשרות, מאות ואפילו אלפי כלים שאתה יכול להשתמש בשביל קידום העסק שלך לשלב הבא. אז אם אתה באמת רוצה לדעת ליישם במיידית את כל מה שבא לך לראש בנוגע לקידום טכנולוגי של העסק שלך, אתה מוזמן להירשם לקורס שלי. הקורס הזה נוצר ומיועד במיוחד עבור יזמים שרוצים לנהל את העסק שלהם בעזרת הטכנולוגיות המתקדמות ביותר. הוא כולל 8 תחומים טכנולוגיים מרכזיים, מבניית מערכות CRM וצ'אטבוטים לניתוח נתונים, ועד לאוטומציה של תהליכים בעסק. זה לא קורס צר למקצוע אחד, אלא הזדמנות אמיתית לבעלי עסקים לשלוט במגוון ממש רחב של מיומנויות, ולהפוך למובילים טכנולוגיים בתחומם. אתם לא רק תלמדו טכנולוגיות חדשות, אתם תדעו ליצור אותם בעצמכם ולהשתמש בהם כדי להצמיח ולהגדיל את העסק שלכם.